אהלן בנות, היום אנחנו בשיעור בנושא הזכות לשוויון. התחלתם את השיעור עם סרטון שהכנתי לכם על שני ערכים מרכזיים בדמוקרטיה, שני ערכים מרכזיים שמלווים אותנו לאורך כל הלימודים שלנו, וזה הזכות לחירות והזכות לשוויון. הזכות לחירות זאת אומרת, כמו שאמר הסרטון, אנחנו לא יכולים לפגוע ברצונותיו של אדם, במחשבותיו של האדם, בפעולות של האדם. הזכות לשוויון אומרת שכל בני אדם שווים בערכם ובזכויותיהם. האדם נברא בצלם, זו זכות טבעית. גם הזכות לחירות וגם זכות השוויון הן זכויות טבעיות שאנחנו מקבלים מרגע ילדתנו. זכותו של אדם לקבל יחס שווה, בלי שינוי מאיפה הוא הגיע, למי הוא נולד, איפה הוא נולד, מתי הוא נולד, כמה כסף יש למשפחה שלו. אנחנו מתייחסים אליו באופן שווה. וכשאנחנו רואים הזכות לשוויון, אנחנו מתייחסים לשוויון הזה בשלושה ממדים. קודם כל, שוויון בפני החוק. זאת אומרת שכולם שווים בפני החוק. מי שעשה עבירה, מי שעבר על החוק, נקבל את אותו עונש. לא משנה מי הוא, מה הוא, ראש הממשלה או אזרח פשוט שנוסע מעל המהירות המותרת, העונש שלהם שווה, חל על כולם באופן שווה. תוכן החוק גם צריך להיות שוויוני, כלומר, תוכן החוק לא יכול להגיד למי שבא ממקום מסוים, ממגזר מסוים, ממשפחה מסוימת, החוק שווה עבורו ככה, ולמישהו אחר החוק שווה אחרת. כשמחוקקים חוק, החוק שווה לכולם. זה שוויון בפני החוק. שוויון נוסף, ממד נוסף של שוויון זה שוויון פוליטי. כלומר, כולנו שווים. בפוליטיקה, אם אמרנו שבקלפי כל קול שווה לכל אחר, ואם אמרנו שכל אחד יש לו זכות לנסות להיבחר, וזה לא משנה שוב מי הוא, מה הוא, מה הגזע שלו, מה המין שלו, למי הוא נולד וכו'. זה שוויון פוליטי. יש לו זכות שווה לבחור וזכות שווה להיבחר. הממד השלישי של נושא השוויון זה שוויון הזדמנויות חברתי וכלכלי. מה זאת אומרת? שוויון הזדמנויות חברתי וכלכלי. זה אומר שלכל הפרטים יש זכות שווה לקחת חלק בחיים החברתיים, הכלכליים והתרבותיים. כלומר, לכל אדם יש את הזכות להיות חלק ממה שקורה פה, להתקדם מבחינה כלכלית, לקבל את היכולת החברתית, לקחת חלק. עכשיו, עד כמה השוויון הזה בא לידי ביטוי, והתייחסתי לזה כבר בסרטון, זה מאוד מאוד תלוי בגישה של המדינה. על פי הגישה הסוציאל דמוקרטית, ואני אגיד שמדינת ישראל היא מדינה שמגדירה את עצמה סוציאל דמוקרטית, המדינה צריכה לפעול ליצירת בסיס חברתי כלכלי שוויוני, גם אם זה בא על חשבון החירות. נתתי לכם דוגמה בסרטון, אנחנו רוצים, יש 30 מקומות להיבחר באוניברסיטה, והמדינה אומרת, רגע, אני לוקחת את המקום ה-19 ושומרת אותו עבור בחור אתיופי. למה? כי אני צריכה להתערב כדי לייצר תנאים שווים לכולם. להבטיח שוויון מהותי ברעיון. הרעיון אומר שכולם שווים, ואם זה אומר שכולם שווים, ובשביל זה אני צריך לעשות משהו קצת פחות שוויוני, או לפגוע בחירות של מישהו אחר, אני אעשה את זה. הגישה הליברלית, וזה מה שקורה בארצות הברית, אומרת, המדינה צריכה להתערב כמה שפחות. אנחנו לא יכולים לפגוע בחירותו של האדם. אנחנו לא מתערבים, לכל אחד יש יכולת למצות את הכישרון שלו, את היכולות שלו, בחירות שלו, וזה יהיה שוויון פורמלי. כלומר, אני מתייחס לכולם באופן שווה. אני לא אשמור מקום באוניברסיטה. כל אחד יתחרה על מקומו באוניברסיטה באופן שווה. לא רציתי להעלות אתכם בסרטונים, לכן אני לא מביאה את הסרטון הזה, אבל בארצות הברית עשו פעם ניסוי, ואספו אנשים מהרחוב, ואמרו להם, יש לנו פה $100, אנחנו עושים תחרות ריצה. הראשון שיגיע לקו הסיום, יקבל את $100. התאספו והגיעו אנשים ועמדו על קו ההתחלה, ואז אמרו, רגע, לפני שאנחנו מתחילים את התחרות, יש לנו כמה תנאים. אז הם אמרו ככה, כל מי שאף פעם לא דאג אם תהיה לו ארוחת ערב או לא תהיה לו ארוחת ערב, שיצעד צעד קדימה. וממש רואים את זה בסרטון, איך רוב האנשים צועדים, אבל יש כמה אנשים שנשארים על קו ההתחלה.
ואז הם ממשיכים. כל מי שלמד בבית ספר פרטי או קראתי, שיצעד צעד קדימה. וכמה מתקדמים. כל מי שההורים שלו חיים עדיין ביחד. כל מי שאף פעם לא חשש לחזור הביתה. וככה פתאום רואים שבעצם קו ההתחלה, כדי להגיע לסיום, קו ההתחלה הוא לא באמת שווה. ברור לכולם שאם התחרות ריצה הזאת הייתה מתקיימת, למי שנשאר על הקו ההתחלתי, לא היה סיכוי להגיע ראשון. גם אם לא נעים להגיד, גם אם הוא קושי ויכולת הריצה שלו היא מדהימה, הרבה יותר טובה, עדיין הנתוני הפתיחה שלו לאותה תחרות הם לא היו שווים. הניסוי הזה נעשה בארצות הברית, שכאמור היא מדינה ליברלית, שלא מתערבת בחיי האדם הפרטי, ואומרת כל אחד יכול להתחיל כמו כולם. והניסוי הזה בא להגיד, אבל נקודת ההתחלה לא שווה, נקודת הפתיחה פה לא שווה. זאת אומרת, אם עקרון השוויון אומר שכדי לממש את ערך השוויון על החברה, על המדינה, להתייחס לכל בני אדם באופן שווה, האם באמת אנחנו יכולים להתייחס במובן החברתי, הכלכלי? האם אנחנו באמת יכולים להתייחס לכולם באופן שווה? זאת אומרת, שאם אמרנו שכל התייחסות שונה לבני אדם, זה אומר שזה פוגע בעקרון השוויון, אפילו נמשיך הלאה, שהתייחסות שונה פירושה אפליה, ומילון אבן ספיר אומר, הבדלה מתוך דעה קדומה, הבחנה בין שונים, כלומר אנחנו מייצרים איזשהו מעשה שמפלה בין אדם לאדם, אז אולי לא תמיד אפליה היא דבר פסול. פה אני רוצה לתת דגש לשלושה מושגים. אז קודם כל המושג אפליה, אנחנו באזרחות אומרים אפליה פסולה. מה זאת אומרת? כשאני מתייחס לבן אדם באופן שונה, מתוך דעה קדומה, בלי קשר למהות העניין, זו אפליה. אני לא יכול להתייחס שונה לבן אדם סתם ככה. כלומר, נגיד, לא לקבל מישהו לעבודה, כי הוא מגיע ממקום פחות נחשב, או כי הוא מאמין הלא נכון, או כי הוא לא מצא חן בעינינו, זו אפליה. כדי לא לקבל אדם לעבודה, צריך להיות אינטרס ברור, והגדרה ברורה למה לא קיבלתי אותו. אבל לא לקבל אותו כי הוא בא מבאר שבע, סתם לא להיעלב, אבל לדוגמה, כי הוא בא מבאר שבע, אז זאת נקראת אפליה. כלומר, להתייחס לבן אדם באופן לא שוויוני, בלי שום קשר למהות העניין. זו אפליה. ואפליה היא תמיד תהיה פסולה. אני רוצה ללמד אתכם היום שני מושגים מאוד מאוד חשובים, שבהם אנחנו יוצרים חוסר שוויון כדי לייצר שוויון. ושני המושגים הללו הם הבחנה והעדפה מתקנת. קיבלתם קישור לאיזשהו קומיקס חמוד שהכנתי לכם, ובהם ראיתם שתי סיטואציות. בסיטואציה אחת רואים בן אדם נכה, שצריך לנסוע על כיסא הגלגלים 200-300 מטרים אל הקיוסק קרוב, ובאמת עבורו זה משהו קשה. עבורו 200-300 מטרים זה לא קל. עבור כל בן אדם אחר זה צ'יק צ'ק ללכת את המרחק הזה. במקרה הזה, במקרה של אדם נכה, יש פה הבחנה. הנכה הזה, עכשיו שעושים לו חניית נכים, בעצם יוצרים פה אפליה. מה זאת אומרת? למה רק הוא יכול לחנות פה? הרי כל אחד זכותו, אם אנחנו חיים חיי שוויון, זכותו של כל אחד לחנות מול הקיוסק. באה המדינה ואומרת, תראו, יש פה אדם שיש לו שוני. והשוני הזה הוא רלוונטי לנושא. כלומר, נכה, קשה לו ללכת את המרחק מהחנייה עד הקיוסק, ולכן נעשה לו חנייה ליד הקיוסק. נתייחס אליו באופן שונה, כשיש פה רלוונטיות. וזו הבחנה. תקראו פה, מדיניות של הבחנה, התייחסות שונה לאנשים שונים, כשהשוני ביניהם רלוונטי לנושא ההתייחסות. זה נדרש בשל צרכים מיוחדים, כגון נכים, מחוננים, איזשהו גיל של אדם, או בשל דרישות רלוונטיות, כישורי עבודה מיוחדים, השכלה. זאת אומרת, אם מישהו יבוא לקבל עבודה ויגידו לו, תראה, אנחנו לא מקבלים אותך כי התואר שלך לא מתאים, ולא בגלל שאתה גר בבאר שבע, אין פה אפליה, יש פה הבחנה, אוקיי? יש פה חוסר שוויון, לא מתייחסים אליו באופן שווה, אבל זה רלוונטי לנושא. התואר שלך לא מתאים לעבודה, אוקיי? מחוננים מקבלים איזשהם לימודים שמתאימים להם, כי הלימודים הרגילים לא נותנים להם מענה. יש פה הבחנה, מתייחסים אליהם באופן שונה, כי יש שוני רלוונטי.
המושג הנוסף זה העדפה מתקנת, וזה היה הקומיקס השני. בקומיקס השני ראו שני ילדים אתיופים משחקים כדורגל, ומתבאסים שאין להם את ההזדמנות הזאת, כמו כולם, להגיע לטופ. ופה, שימו לב, העדפה מתקנת, לפי השם שלה אתם יכולים להבין, שבאים לתקן איזשהו חוסר שוויון שנוצר, איזושהי אפליה שהייתה. התייחסות שונה לטובה לקבוצות חלשות ומוחלשות, קבוצות שקופחו בעבר. והמדינה רוצה לקדם אותם, לייצר להם שוויון הזדמנויות, ולהביא אותם לשאר האוכלוסייה. עכשיו שימו לב, להבדל חשוב בין הבחנה להעדפה מתקנת. בהבחנה, כשיש שוני רלוונטי, לרוב השוני הזה הוא בגלל צורך שונה. נכה כנראה יישאר נכה, מחונן כנראה יישאר מחונן, אישה כנראה תישאר אישה, וכשיצטרכו לתת להם התייחסות שונה בשביל השוני הרלוונטי, זה לכל החיים. העדפה מתקנת באה להגיד, אנחנו מקווים שההתייחסות השונה מוגבלת בזמן. אם אנחנו שומרים עכשיו מקום באוניברסיטה עבור בחור אתיופי, אנחנו רוצים להאמין שבעוד 5 שנים יהיו כל כך הרבה בחורים אתיופים באוניברסיטה, שכבר לא נצטרך לשמור להם מקום. המטרה של העדפה מתקנת זה לצמצם את הפערים, וכשהם יצומצמו, להפסיק את העדפה הזאת. אוקיי? שימו לב, הסברתי פה מה זה מדיניות. כי בשאלות בגרות ישאלו אתכם, לדוגמה שאלת אירוע, מהי המדיניות? וכששואלים אתכם מדיניות זה יכול להיות 3 תשובות. אפליה, פסולה, הבחנה או העדפה מתקנת. אז מהי מדיניות? מדיניות היא דרך פעולה שבאמצעותה מיישמת המדינה את השקפת העולם שלה. אז אם המדינה שלנו היא מדינה סוציאל דמוקרטית, המדיניות שלה תהיה יותר לצמצום פערים, לנתינת שוויון הזדמנויות, גם אם זה בא לפעמים על ידי מעשים שיוצרים חוסר שוויון. הבחנה היא מדיניות שנגזרת מהשקפת עולם דמוקרטי, על פיה יש לנקוט בדרך של שקלול ואיזון כל אימת שמתרחשת התנגשות בין זכויות. מה זה שקלול ואיזון? תחשבו שיש איזשהם מאזניים שלוקחים 2 זכויות ואומרות מה יותר ממה? שוויון או חירות במקרה הזה? ואז היא לוקחת את המאזניים ממש משקללות מה כבד יותר ממה. מה כרגע יותר חשוב ממה. העדפה מתקנת היא מדיניות שנובעת מתפיסת המדינה את תפקידה ביחס למידת התערבותה הראויה בניהול החיים החברתיים. כלומר, אנחנו מתערבים כדי לייצר במקום שיש חוסר שוויון, לייצר צמצום של פערים, לייצר שוויון. אנחנו מתערבים. בהבחנה, אנחנו לא מתערבים, אנחנו אומרים, יש פה מקום שלפעמים משהו גובר על משהו, זכות אחת גוברת על זכות אחרת, ולכן אנחנו נעדיף משהו מסוים. בהעדפה מתקנת, אנחנו מראש מעדיפים כדי לצמצם פערים, כדי לייצר שוויון. אוקיי? עכשיו חשוב לי להגיד שאומנם מדינת ישראל היא מדינה סוציאל דמוקרטית, וארצות הברית היא מדינה ליברלית, אבל תתייחסו על זה כקו רצף. כלומר, זה לא שמישהו אחד נמצא בצד אחד ומישהו אחר בצד אחר. מדינת ישראל לפני 3 עשורים הייתה הרבה יותר סוציאל דמוקרטית מאשר היום. היום היא הולכת הרבה למקום הליברלי, אם כי היא עדיין מגדירה את עצמה כמדינה סוציאל דמוקרטית. עדיין הערך החברתי, כלכלי, צמצום הפערים, יצירת שוויון בין הקבוצות בעם, עדיין קיים. אבל בהרבה מקום היום מדינת ישראל מתנהגת כמו מדינות ליברליות. וחשוב להגיד, זה סוג של ציר. זה לא שאני או פה או פה. אני איפשהו בין שתי הנקודות האלה של בין ליברליזם לסוציאל דמוקרטים, איפה אנחנו מונחים? אנחנו מונחים יותר לכיוון הסוציאל דמוקרטי, אבל אנחנו לא בקצה. ברית המועצות שלפני 40 שנה הייתה מדינה סוציאל דמוקרטית לחלוטין, בקצה, בקצוות. ולכן היקף הפעולה ועומקה, זאת אומרת כמה אנחנו נייצר שוויון הזדמנויות וחוסר מתן שוויוניות, זה מאוד מאוד תלוי מה השקפת העולם במדינה. האם אנחנו יותר ליברליים או יותר סוציאל דמוקרטיים. אתם יכולות להמשיך לקרוא את הדפים, יש לכם אותם הכל, ויש לכם את הכל, צילמתי לכם, הכל מופיע, הכל מובן. אם יש משהו שאתם לא מבינות, כמובן תחזרו אליי. בסוף הדפים הבאתי לכם מקרה של אפליה פסולה, שבג"ץ הכריע בנושא של אליס מילר. עברו 20 שנה מאז שאליס מילר, האישה הראשונה שרצתה להתגייס לצבא כטייסת קרבית. תקראו את המקרה, יש אחר כך שאלות,
תעשו אותם, מי שצריכה עזרה. בהצלחה בנות.